שם. הכיסא שלך שמה. תראי איזה יופי. מדהים. זהו, אז כל הילדים מתבקשים לשבת, וגם המבוגרים. כן, בטח, אנחנו צריכים כמה שיותר אנשים. עדי, בואו החוצה. אלא אם כן מישהו רוצה לשמוע. אז אחד, אתם יכולים לצאת החוצה. יושב לידי, אתה עוזר לי? שלום! כל כך הרבה ילדים. לא, בגלל. לא, אבל הכיסא שלך זה השחור. אני אתן לך את השחור הזה. מה אתה רוצה? ניתן לו עוד כזה. ניתן לו, יש לי מלא כדורים. שלום! מי הבית שלי? לי קוראים איילה, נעים מאוד. ואני באתי היום לספר לכם סיפור מאוד מאוד מאוד. לראות את הסיפור? זהו, עכשיו לא יקסרו פה כדורים. בשביל להתחיל את הסיפור אני צריכה מישהו שיעזור לי. אתם יודעים למה? רגע, התרה הבאה היא חברה שלנו גם נכון. שלום התרה. בואי, אפשר אליי. הנה גם טליה הבאה וגם חברה שלנו. מה יש בתוך מתנות? שבו מהר, שבו. אני סוגר לכם דלת, שלא יהיה לכם רעש מבחוץ. את יודעת שזה נחשנית טובה? לא נחשנית טובה? רוצה לנחש אני בסוד? לא. בואי תמששי. מסיבת זיכרונות. הסיפור הזה כמו הסיפור שאתה מחזיק ביד, רק קצת יותר גדול, נכון? ואני הולכת לספר לכם היום את הסיפור הזה, שזה סיפור שאני כתבתי. פגשתם פעם סופרת שכתבה ספר אמיתי? אני לא פגשתי אף פעם. אז שבתאי פגש אותי פעם והזמין אותי ואמר לי, בואי תספרי סיפור בחנות ספרים שלנו. אמרתי לו, בשמחה. והסיפור שאני הולכת לספר לכם הוא סיפור על ימי מסיבת זיכרונות. ואתם יודעים שהסיפור הזה נכתב כשאחיינית שלי חיפשה רעיון ליום הולדת. ולא סתם ליום הולדת, היא חיפשה רעיון לבת מצווה כזה, יום הולדת מאוד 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 חשוב. אני חשבתי על יום הולדת, ובמקום לחשוב על מתנה בשבילה, נולד לי בראש סיפור. וזה הסיפור שאני הולכת לספר לכם היום. רוצים לשמוע? בעוד שבוע בדיוק, מגיע יום ההולדת שלי, ועדיין אין לי רעיון למסיבה. נראה לי שכולם השתמשו כבר בכל הרעיונות, כי אני הכי קטן בכיתה. יש פה ילדים שהם הכי קטנים בגן? כולכם גדולים? אז לנו יש מישהו שהוא הכי קטן בגן. ומישהו הכי קטן בגן, אז כל ימי ההולדת כבר קרו לפני שהוא הפך להיות גדול. אז עכשיו אני גם הכי קטן בכיתה, וגם אין לי רעיון. גם ככה בכיתה שלנו כבר לא עושים ימי הולדת עם בלונים, וחד פעמי, ועטיפות נייר צבעוניות. כי כמו שהמורה אומרת, זה כיף ליום אחד, ואז נשארים עם הרבה מאוד פסולת. נכון, יש הרבה פסולת. אז אתם יודעים מה הילד הזה עשה כדי לקבל רעיון למסיבה? את מי הוא הלך לשאול? את סבא. איך הוא מבינה כאן נוחש לי בסוד שיצא? אני אקרא לך עוד מעט אז הלכתי לסבתא, כי תמיד יש לה רעיונות נפלאים. ואמרתי
אמרתי לה שאני צריך רעיון מקורי ליום ההולדת. סיפרתי לה על ימי ההולדת האחרון. ביום ההולדת של מיכאל הייתה מסיבת חיות. וכל אחד הביא חיה. רוצים לראות איזה חיות הגיעו? מי רוצה לראות איזה חיה הגיעה? הגיעה חיה, עכשיו אני נותנת לחיה. את צריכה לעשות את התנועה שלה כדי שכולם ינחשו. בסדר? בשביל שאף אחד לא יראה. שימי את זה בצד. נכון. מי עוד רוצה לבוא להראות לנו איזה חיה הגיעה? בואי. זה הבת שלי, תעשי לה פרוטקציה. כן, בואו נראה. איזה חיה הגיעה? תעשי להם. איך עושה? ציפור. נכון. אז הגיע ציפור. מי ישמור לנו על כל החיות? מי הבא? להראות לנו? שלא היה? אני אעזור לכם קצת. אז היה לנו, למשל הגיע גם, נתן, תן לי אצבע. מי הגיע? פיל. והגיע גם, אפשר אצבע? נכון, זה צפרדע. והגיע גם, תראו איזה חיה הגיעה. זו חיה שגנבה לי את השם שלי בכלל. מי זה החיה הזאת? בואי, קנגרו. את תהיי בקנגרו. נראה אותנו עושים קולות של קנגרו. וגם הגיע... פרה. נכון. והגיע גם... תנין. מי זה? תנין. קריס. נכון? ומי עוד בא? הגיע גם? צב. והצב הזה בכלל לא קיבל הזמנה. הוא הגיע בלי שהזמינו אותו. והגיע גם? עכבר. מה היה עושה עכבר במסיבת יום הולדת? אני חושבת שהוא היה מנשנש מהעוגה. נכון? אז ביום ההולדת של מיכאל הגיעו המון חיות. מה אתם אומרים? זה רעיון טוב לעשות מסיבת יום הולדת עם חיות? לא רעיון טוב? אני חושבת שזה מאוד כיף, כי יש חיות שאפשר לרתם, ויש חיות שאפשר לשתות איתם כוס חלב, ויש חיות שאפשר לקפוץ איתם גבוה, למשל עם הקנגרו, אולי להתחפר להם בכיס, נכון? אז הגיע גם צ'ינצ'ילה, והגיע גם ארנב, וגם הצב, שבכלל לא מוזמן. ליום ההולדת של דודי, אבא שלו עשה לכל הילדים רפסודה בקבוקים. כל אחד מהילדים הביא בקבוק מהבית לרפסודה. וככה הם חיברו אותם ביחד, ושטנו ברפסודה על הנחל שליד הבית. אבא שלו החזיק בחבל, כי זה היה קצת מסוכן. אתם שטתם פעם ברפסודה? אתם יודעות שפעם אחת אנחנו נסענו לצפון. עם עדן, ועם נתן, ועם עוד כמה ילדים חמודים. והיינו בנחת, וראינו בצד, ראינו רפסודה. רפסודה עשויה מבקבוקים, ממש כמו בסיפור הזה. וניסינו לשוט בה, מצאנו משות, וזה היה מאוד קשה.
קשה לשולפן, אבל זה גם היה מאוד מאוד. אז גם הם עשו מסיבה, וגם הם עשו רפסודה. וליונתן, שנולד בחודש שבט, עשו מסיבה של עצים. גם את נולדת בחודש שבט? אז היה לכם הולדת לא מזמן, איזה כיף. אז ליונתן עשו מסיבה של עצים. וכל אחד שתל עץ מסוג אחר. נכון, איזה עצים אתם מכירים? איזה סוגים של עצים אתם מכירים? עץ אלון. עץ ברוש, עץ לימון. איזה עץ את מכירה? גם עץ לימון. עץ תפוז. עץ תפוז. נכון? עץ תפוח. נכון, עץ רימון, עץ שקדיה. עץ תמר. עץ תמר, נכון. אז כל אחד שתל עץ מסוג אחר וכולם עשו מסיבה של שתילה. עכשיו אתם מבינים למה לילד הזה אין רעיון עם כאלה מסיבות? תעזרי. סבתא ליטפה לי את הראש ואמרה שכדאי שהפעם אדבר עם סבא. סבא ישב רציני מאוד בפרוסה שלו וקרא ספר. עם מילים מאוד קטנות. נכון, עם מילים קטנות. סבא, אמרתי לו, כולם כבר השתמשו בכל הרעיונות השווים, ועכשיו אני לא יודע מה לעשות. ביום ההולדת שלי. סבא הוריד את המשקפיים שלו. עצם את העיניים. בואו תעזרו לי בשביל למצוא את הרעיון. קיבץ את המצח שלו חזק. כמו תמיד שהוא חושב. ולחש לי באוזן. אם נגמרו לך כל הרעיונות. מסיבת זיכרונות. מסיבת זיכרונות? אף פעם לא שמעתי על דבר כזה. מה זה אומר? שאלתי את שני. סבתא חייכה ואמרה, אתה רוצה שנראה לך מה זה מסיבת זיכרונות? בוא נראה לך איך חוגגים מסיבת זיכרונות. ואז סבא הוריד את הקופסה גבוה מלמעלה, ובתוך הקופסה החומה, אתם יודעים מה היה? היו כל מיני תמונות. רוצים לראות איזה תמונות היו? למשל, מה זה? קלה, אבל היא גדולה או קטנה? קטנה. היא דומה לי? היא לא דומה לי? הייתי קטנה, נכון? אז הייתי בחתונה של בדודה שלי והייתי שושבינה. והיה לי סמלה כמו של קלה אמיתית, אפילו עם אינומה. אז זה זיכרון שמאוד מאוד שימח אותי. והיה זיכרון על טיול נחמד שעושים. וזיכרון על אח חדש שנולד במשפחה, ועל הפעם הראשונה שהחזיקו אותו. ומי יש אח קטן? יש לכם אח קטן או אחות קטנה? אח קטן, נכון? זה כיף שמחזיקים אותם והם חמודים. ולמשל היו זיכרונות מכל מיני מקומות שהם עשו סקי בשלג והיה להם מאוד כיף. והיה זיכרונות מזה שסבא וסבתא היו קטנים והם היו במסיבות של... זה מסיבת חומש. כל מיני רעיונות, אתם רואים את הילדה הקטנה הזאת פה, היא גם נמצאת פה בחדר, אנחנו לא נגלה לכם מי זה. אבל זאת מזכרת מטיול מאוד מאוד נחמד, שהיו בו הרבה לכלוכים בגרביים. אז ככה עושים מסיבת זיכרונות, עם הרבה תמונות והרבה מאוד מאוד חוויות. ביום חמישי בבוקר, שיום ההולדת שלי סוף הגיע. כבר הייתי מעוקה. ואחרי הצהריים הגיעו כל החברים. כל חבר הגיע עם זיכרון מתוק משלו. המתנה שהוא נתן לי הייתה הזדמנות להיות שותף בזיכרון הזה. אתם רוצים לראות איזה זיכרונות הם הביאו? אתם זוכרים את יונתן שהייתה לו מסיבת עצים? אז יונתן הביא לי פומלה ענקית. שהוא חתך לה זוג עיניים ופה. הוא אמר שהוא זוכר שיום אחד הוא ראה שהעץ בגינה הוציא פירות. הזיכרון שלו שימח אותי מאוד, במיוחד בגלל שזה העץ שסבתא שתלה לכבוד דודה בלה.
והוא אף פעם לא הוציא פירות. אז כולנו ביום ההולדת אכלנו את הפומלה והיא הייתה מאוד מתוקה ומאוד משפריצה. דודי כתב לי מכתב ארוך וקישט אותו בציורים. הוא הביא גם חוליה צבעונית. הוא סיפר שפעם דוד שלו נסע להמון זמן לחוץ לארץ ושלח לו מכתב אמיתי, לא כזה שמגיע במחשב. רוצים לראות את המכתב האמיתי הזה? היה פה מכתב אמיתי, תראה להם איזה מכתב. בתוך המעטפה, אתם יודעים מה היו בתוך המעטפה? בואו נראה מה יש בתוך המעטפה. אז זה היה, כרטיסים של רכבת. תראה לכולם את הכרטיסים. הנה המפה אפילו של הרכבת התחתית. והיה כרטיס נסיעה. והיה גם מכתב. תקריא את המכתב, נתן. והיה גם בול, תראה לכולם. היה גם בול עם ציור של מלכה. אתם יודעים באיזה ארץ יש בול עם ציור של מלכה? בארץ שיש... נכון, נתן. בוא תשב קושקושי עם בול. רוצים לראות מה היה כתוב במכתב? של דודי? קצת אחרי. טוב, אז דודי כזה כתב וגם קצת צייר. תראו מה הוא כתב. הוא כתב. חלמתי שהפלגתי בה אונייה. ופתאום יצא דג ממערה. הוא הציע לי כוס מים וטרמפ לשמיים. החזקתי חזק, ואז את השמיים העיר ברק, וראיתי להקת ציפורים שלא הפסיקה לספר סיפורים. וכל סיפור לקח אותי למקום אחר בעולם. רציתי לשאול אם תרצה לבוא איתי לשם. אז זה הסיפור של דודי, על מקומות אחרים בעולם. נית את המעטפה חזרה. אז זו הייתה המעטפה, זו הייתה המתנה שלו, הזיכרון מהמעטפה שהוא קיבל מדוד שלו מחו"ל, בדואר, והוא רצה גם לעשות מכתב כזה כמו שהוא קיבל. מיכאל, זוכרים את מיכאל שהייתה לו מסיבה של חיות? מיכאל הביא מתנה מיוחדת, מאוד מיוחדת. זאת, אבל בשביל שנגלה מה הייתה המתנה, אני צריכה את העזרה שלכם. אתם יכולות לעזור לי? יכולים לעזור לי? טוב, בואו תראו מה מיכאל הביא. מי יודע פה? נתן, אנחנו צריכים שאלות לגלל. אז עכשיו אני נותנת לכם, אתם צריכים בעצימת עיניים רק להכניס את היד, להרגיש טוב מכל הכיוונים ולספר לי מה מיכאל הביא. טוב. בעצימת עיניים, לא לגלות. איזה חיה? כלב. אולי כלב. תכניסי את היד. תמששי היטב. לגלות. נכון, תמששי עוד קצת. מה את מגלה? איזה חלקים בגוף יש לה? מה המרקם שלה? ארנב. אולי? אז אולי זה כלב, אולי זה ארנב. חתולה אולי. אתה רוצה להרגיש? איזה חיה זאת? זה חיה? שישי היטב. מה את חושבת? או כלב או חתול, אז יש לנו כבר... כן. רוצה להרגיש? זה מאוד נעים. מה זה? שיש יותר חזק. אתה יכול גם להוציא. ארנב, בוא תבדוק, תוציא. תוציא חזק, אני אמשוך. חזק. מה יצא לנו? אוזן! יש פה אוזן, זה לא אוזן של ארנב, נכון? תוציא. עוד אוזן!
מה זה חתולה? חתולה? זה כלב. כלב או חתול? כלב. כל מי שחושב שזה כלב שיעשה האו חזק. כל מי שחושב שזה חתולה שיעשה מיהו חזק. יאו! תבדקי. חזק. חמודי. בוא נלטף אותו קצת. רגע, הוא היה הרבה זמן בשקית. תלטפי. לא להכאיב לו, הוא אוהב דגדוגים בבטן. רוצה להרגיש? אתה רוצה להרגיש? אז אתם יודעים שמיכאל הביא לילד שלנו של יום ההולדת חתול, אבל זה לא היה כמו החתול הזה שהוא חתול בובה. הוא היה חתול אמיתי, אמיתי, אמיתי. רוצים לראות? מיכאל הביא לי חתול, לבנבן, עם קטן אפור ומצחיק על זנב. והוא סיפר לי שהזיכרון המתוק שלו הוא שהחתולה שלהם מושי המליטה לפני שבוע גורים קטנים בסל הכביסה שלהם. גור החתולים היה כל כך מתוק שאמא הסכימה שהוא יישאר אצלנו. לא מתוק? סבתא עמדה מרחוק ובסוף התקרבה ואמרה לי בלחש שגם היא רוצה לתת לי משהו, אבל אני חושב שכולם שמעו, אמרה לי בלחש. היא חיבקה אותי חיבוק גדול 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 ואמרה שהיא זוכרת יום אחד מזמן שהייתה בו שמש נעימה ממש כמו היום. זה היה היום שבו נולדתי. הייתי קטן, כמעט כמו גור החתולים שמיכאל הביא לי, אבל עוד יותר מתוק, והיא כל כך שמחה. ועכשיו היא נותנת לי חיבוק בדיוק כמו שנתנה לי אז, רק קצת יותר גדול. עכשיו אתם יכולות לחבק מישהו שאתם אוהבים, ואני רוצה שאנחנו עכשיו נעשה בעצמנו מסיבת זיכרונות. רוצים? לא רוצים מסיבת זיכרונות? תראו מה הבאתי לכם. הבאתי לכם, נתן, בוא תחלק לכל אחד. בתוך המעטפה יש גלויות ויש פה צבעים, ואני רוצה שאתם, כל אחד יצייר איזשהו זיכרון מתוק של משהו שעושה לו שמח. חילקת לכולם? נתן, אחר כך נתן ישים לכם חותמת שנוכל לשלוח אותה בדואר. אני אומרת, את רוצה לחלק לכולם? זה לא מפריע לך? מדהים. רוצה לצייר איזשהו זיכרון?